מי שהגיע ראשון לניו יורק זה היה איתמר יולי, רועי ואני. מצאנו בית בפורסט הילס, בית 2 קומות, וכולם יגיעו לאותו בית. אנחנו נעשה מוזיקה ביחד בימים ובלילות, נבשל ונחיה ויהיה שמחה רבה וששון. ואז הגיעו עמית, יובל ורפי. אף אחד לא יודע מה קרה. רק שפתאום 2 ניידות פתאום עוצרות מולי. 7-8 שוטרים במקום. יוצאים המונית. אקדחים יענו עליי, פעם ראשונה שמאיימים עליהם אקדחים. איתמר כבול מחוץ לבית. They cuffed me to the fence. זה הכל, shut up. סתרו אותנו בשורה, שאלו אותנו שאלות. מי אתם? מה אתם עושים פה? שוטרים! עוצרים אותנו! אזיקים, מה קורה? מה עם ניו יורק, עתיד? זהו, אז זה היה מאוד מצחיק, כי איך שאני ראיתי זה פשוט אחרי 10 דקות כזה יצאו בנונשלנטיות כזה, ובזוגות כזה מדברים על איך היה היום וזה, וכזה רואים אותי, סקנה ראתה אנשים חשודים מסתובבים. הם לא הבינו את השמחה שהייתה בליבנו. ובעצם ליובל, עמית ורפי זה היה שוק נוראי. זה בעצם היה, אני חושב ש10 דקות ראשונות שלהם בבית בניו יורק.